כי אז באה שנת 73, באה מלחמת יום כיפור ועצרה לנו את הצחוק. הפתיעו אותנו, אותנו, הערבים הפתיעו אותנו. לחיי העם הזה, שקט. תרגעו קצת, אמרו לנו. דיר בלק, תחשבו. האווירה הפכה להיות שונה. עצובה קצת. אבסורד. השירים ברדיו בהתאם. אומנות מצריכה כשהיא מצחית, שהיא יודעת להקרין מצב רוח של עם. ובאותה תקופה זאת הייתה להקת חברת. עם השירים ה... אני זוכר אותה, אני זוכר אותה מהם, הכל לי. הוא קנה אותם בזול. לא כמה זה מתאים להבין. פה קבור הכלב, פה קבור הכלב. היה להם גם שיר מחאה, אבל אנשים לא הבינו אותו, חשבו שזה בידור, שלחו אותו לאירוויזיון. זוכר? נתתי לחיי, ירדתי על ברכיי, האמינו לי כולם, למדתי מה זה סתם ונעלבתי. את זה שלחו לאירוויזיון. ואני באותו מצב רוח, פתאום הרגשתי שהבידור שלי אולי הוא מצחיק. תרש בתית או טנק, אבל זה לא אומר כלום. הרגשתי צורך במסגרת הכוח הקטן שניתן לי. אולי גם להגיד משהו על המצב שהשתנה, על אנשים שהשתנו, על ערכים שהשתנו. זה כבר לא היה מה ששורו הביטו ראו מה גדול היום הזה. קיבלנו פתאום מדינה אחרת, אבל עוד לא ידעתי, פחדתי להגיד את זה. זה בער לי בפנים. שנת 74, 75, 76, 77, זה התחיל לשרוף. 78, 79, 80, אבל עוד לא העזתי לדבר. אבל אז, ב-81, בבחירות, זה יצא לי. יצא מסריח, כי זה התבשל יותר מדי זמן. תכף קיבלתי סתירה, אמרו לי, איך אתה מדבר? בואי נה, שש. אמרתי, לא, אני לא התכוונתי, נשבע לכם, אני רציתי בכלל. אמרו לי, שש, תחשוב לפני שאתה מדבר. אמרתי, בסדר. אז מאז אני חושב, אבל לא הפסקתי לדבר. ולכן הייתי רוצה לעזוב עכשיו את הנוסטלגיה ולהתחיל לדבר על מה שיש, על היום. יש על מה לדבר. שנת ה-40 למדינת ישראל. מזל טוב. המון בלגן. שמתם לב? המון בלגן בשנת 40. למה? אולי מפני שגיל 40 זה גיל של בלגן. תאמינו לי. מכיר אותו אישי. אני נולדתי שנה לפני המדינה. אבל כיוון שנולדתי באזור הזה, פה, במדינה הזאת, בארץ הזאת, בתעודת לידה שלי כתוב ארץ לידה פלסטין. אני פלסטיני. יכול להיות שיעשו לי טרנספר בקרוב. יש על מה לדבר. אז בואו נדבר על גיל 40. גיל 40 לאדם, אחר כך של המדינה, אחר כך נראה שאולי אין הבדל כל כך גדול. יש פה כמה שאני רואה שנוגעים בגיל, פחות או יותר, הם יבינו לרוחי. גיל 40 זה גיל מעצבן, זה גיל שבו אתה מתחיל להבין שיש לך יותר עבר מאשר עתיד. גיל שבו היתרון היחיד הוא שאתה יודע שלא תמות צעיר. גיל אמצע. אתה עוד מרגיש ילד אבל כבר לא נראה ילד. אתה לא יודע אם להתחיל עם האמא או עם הבת. אתה לא יודע אם להתחיל להסתרק קדימה בשביל להסתיר את הקרחת שמתחילה פה, להסתרק אחורה, להסתיר את זאת שמתחילה פה. בסוף אתה חוזר בתשובה, שם כיפה, יכול חופשי להסתרק קדימה. זה גיל שבו גברים, בעיקר אם הם נשואים, מתחילים לבדוק את הקרמים של האישה. קמים בבוקר, מסתכלים בריאים, קמת. ממה זה? בטח ישנתי על הקרית אותו. ואז יש לו שם כל מיני קרמים, לוקחים זה, שיהיה קצת. עד שהאישה נכנס לאמבטיה, מסתכלים עליה, אומרים, אם זה מה שהקרמים עושים, יותר טוב שאני אשטוף את הפנים לפני זה יתחיל להשפיע עליהם. גם רווקים משנים את דרך החיים בגיל 40. למשל, אתה מפסיק לצאת עם בחורות שגרות מעל קומה שלישית בלי מעלית. יש גבול. אתה רוצה לצאת לבלות, לא לחזור בשחר. לנשים יותר קל. תראו את הזמרת שר בארצות הברית. בגיל 40 עשתה ניתוח פלסטי, הרימה חזה, נראית בת 20. מה אני ארים? אומרים שגבר בן 20 עושה את זה בצ'יק. בן 40 בשיק. בן 60 בצ'יק. בן 80 בצ'יק. מה שעוד קורה לך אבל בגיל 40, וזה אולי לא רק לאדם, זה שאם יש לך שכל, זה כבר לא כל כך מצחיק. אתה מרגיש שנמאס לך מכיבושים.
אם בגיל 20 היה לך עוד כוח לכבוש, לכסח, לספח, יכולת לכבוש 3 ו-6 ימים. בגיל 40 אתה מתחיל להבין, אם אתה יודע לחשוב, שככל שאתה יותר כובש, אתה יותר נחלש. ככל שאתה יותר כובש, אתה יותר נכבש. בגיל 40 אדם, ואולי לא רק אדם, צריך כבר להכיר את הגבולות שלו. ואם אדם לא מבין את זה, או מדינה לא מבינה את זה, היא עלולה להיקלע למצב אבסורדי. וזה הקטע הבא, אבסורדי לחלוטין.